צ'קליסט לנחיתה, דבר ראשון נפתח בלמים, נגיע למהירות 250, ב-250 נפתח גלגלים, ונשים את הזווית 2.5 מעלות על קצה המסלול. לאחר מכן נשים את ה-E-bracket על קצה המסלול, בדיוק על המעלות האלה. את הציפור נכניס לתוך ה-E-bracket, הציפור זה הציפור. כשנגיע מאוד נמוכים נעשה הצפה, נשים את הציפור במקום בתחילת מסלול, בקצה מסלול, ובנגיעה נשאיר זווית 10 מעלות של הפיפר. בואו נדגים. אוקיי, פתחנו בלמים. נותנים להם מורידים ממש מהירות, עושים ג'י קצת. 270, 260, כן, 250, אני פותח גלגלים, נוצר לנו E-bracket, עכשיו תראו אותו, הנה E-bracket, וזווית 2.5 מעלות, עוד מעט נראה אותה, בינתיים אני מוריד גובה, זה 5 מעלות, הנה 2.5, אני שואף לשים את זה בקצה המסלול ואת ה-E-bracket לאחד איתו. הנה הקו בקצה המסלול וה-E-bracket עולה. עכשיו הציפור קצת גבוהה, אז המהירות שלנו גבוהה, אנחנו נוריד מנוע וננסה לשמור כיוון. נוריד מנוע, נכניס את הציפור עוד יותר עמוק לתוך ה-E-bracket. אוקיי, יש פה קצת ציצים, הכל בסדר, נוסיף, נוריד קצת מנוע, ציפור עדיין בתוך ה-E-bracket. אוקיי, אנחנו מאוד קרובים, אפשר להתחיל הצפה, והצפה, מורידים את האף לאט לאט, קצה המסלול ומורידים מנוע. מורידים מנוע, נותנים למטוס ליפול לאט לאט, יותר ממעלה 2, והמטוס נוגע. מטוס נוגע, מחזיקים קצת את הפיפר ב-10 מעלות, מחזיקים, מוסיפים קצת בלמים אפשר, בערך ב-100 מטוס יפיל את האף, אם הוא קל פחות, 100, מוריד את האף, ומפעילים בלמים. עושים לשמור קו מסלול, מפעילים בלמים, לאט לאט, נתנו לייט.